אנחנו מתחילים את התוכנית עם מיזם סיפור חיים. זהו מיזם התנדבותי לכתיבת סיפור חייהם של הנופלים והנרצחים במלחמת חרבות ברזל. מעל 400 סופרים, עורכים, מאיירים ומעצבים התנדבו לקחת חלק במיזם, שמטרתו לסייע לכל משפחה שכולה לכתוב ולהוציא את סיפור חייהם של יקיריהם. איתנו דנה נעמי בן שלומי, יוזמת הפרויקט. שלום לך, בוקר טוב. שלום. אז אנחנו מבינים כמובן שיש גם התגייסות באמת של כותבים וסופרים ומאיירים לתעד ולספר ולהעלות על הכתב את סיפור חייהם של קורבנות המלחמה ושל טבח ה7 באוקטובר. בואי תספרי לי באמת איך נרקם הרעיון הזה, ואיך הוא יוצא לפועל. הרעיון הזה התחיל מהמקום הכי אישי שיש, מהמקום שלי, שכמו כולנו התעוררתי למציאות ההזויה והמפחידה הזאת של ה7 באוקטובר, וכבר ביום הראשון הבנתי שהבן של המורה שלי לשעבר, שהוא גם אח של חבר שלמד איתי, רס"ן טל גרושקה, זכרו לברכה, נפל בקרב, והלכתי לבקר בשבעה שלהם. וכשהגעתי לשבעה, אז אדווה, שהיא אישה כל כך מיוחדת כמו כל המשפחה הזאת, חיבקה אותי ואמרה לי את המשפט הבא. היא אמרה לי, אין מילים לתאר, השפה העברית כשלה. ואני זוכרת שעמדתי מולה, וזה המקצוע שלי, אני סופרת, אני עורכת ספרותית, אני כותבת. כן. איך יכול להיות שאין מילים? ולרגע הרגשתי שהיא צודקת, שבאמת אין מילים לתאר את הדבר הזה שהתרחש פה, ואני חושבת שאנחנו עדיין מחפשים את המילים. ובסוף הביקור הזה, הגיסה של טל חיבקה אותי ואמרה לי, בסוף נגיע אלייך לכתוב את סיפור החיים של טל. ואני הלכתי עם שני המשפטים האלה הביתה. זה היה ממש בתחילת המלחמה, שהכל עוד היה כאוס, ואני זוכרת שהתיישבתי נטולת אוויר מול המסך, מול מסך הטלוויזיה, ואז התחיל מה שאני קוראת לו מצעד המתים. כן. שקופיות על גבי שקופיות של הנרצחים והנופלים במלחמה. ואני זוכרת שאני מסתכלת במסך הזה, ובגלל המספרים הבלתי נתפסים, צריכים לשים אותם בקוביות, אפילו אי אפשר לתת שקופית אחת לבן אדם. שלא לדבר שאי אפשר לספר את סיפור חייו של כל נרצח, של כל חלל, בימים הנוראים האלה, של רשימות בלתי נגמרות לצערנו, של אנשים שנפלו ונרצחו. ועדיין זה ממשיך. ואני זוכרת שאני אומרת לעצמי שאני פשוט חייבת להוציא אותם מתוך הקוביות האלה, שכל אחד הוא עולם ומלואו, ואנחנו צריכים לספר את הסיפור שלהם ואת סיפור החיים שלהם, של מי שהם היו ומה הם אהבו ואיך הם חיו ועל איזה ערכים הם גדלו, ולהביא את האור שלהם לעולם אחרי שהם עזבו. אז את מי... ולמחרת בבוקר, כן. מחרת בבוקר התעוררתי והבנתי בדיוק מה אני צריכה לעשות, ואני חייבת להגיד לך שזה היה מפחיד, כי אמרתי, אני בן אדם אחד והמספרים בלתי נתפסים, ואם חלילה אני מוציאה איזשהו קול קורא, ואני מקבלת כל כך הרבה פניות, אבל הבנתי שזה מה שאני צריכה לעשות, ובאמת באותו יום הוצאתי 2 קולות קוראים, ממש בפייסבוק הפרטי שלי, אחד למשפחות שאיבדו את היקירים שלהם במלחמה, ואחד לכל הקולגות שלי, כותבים, עורכים, מעצבים, כל שדרת התפקידים שיודעת להוציא ספר לאור, ואמרתי להם, בואו תצטרפו אליי, ויחד נכתוב את סיפור החיים של כל האנשים האלה, ונמשיך להביא את האור ונספר את הסיפור הזה. אז את אומרת, דנה, שאת גייסת, אני מניח לאורך זמן, משהו כמו 400 מתנדבים, שכמובן... אפילו יותר, שקשורים כמובן במלאכת כתיבה, עריכה, אנשי מקצוע, איור וכו'. אנשי מקצוע שהתנדבו כולם, באמת זו התנדבות מלאה, ואנחנו כבר במשך 7 חודשים, כל משפחה מקבלת צוות מאיתנו, והם בעצם כותבים ואוספים את כל העדויות של הסיפור, ובונים ומרכיבים סיפור חיים מכל סיפור כזה. עכשיו רגע, המטרה, דנה, לכתוב את סיפור חיים של כל הנופלים הנרצחים, או כל משפחה שמרגישה שהיא רוצה לתעד את יקירה באיזשהו ספר, חוברת,
אני לא יודע, אולי אפילו ספר שירה? חשוב להגיד שבאמת מדובר בספר אישי לכל משפחה. כן. זה לא איזשהו ספר שמביא את כל השמות, אלא באמת ברור, כל השאלה אם כל מקבלת המשפחות את הספר נוטלות חלק שלה. בפרויקט, או רק משפחות שיש להן באמת איזשהו רצון כן לעלות בכתב? אנחנו, בגלל המספרים הכל כך בלתי נתפסים, אנחנו הגבלנו את ההרשמה לפרויקט למשפחות שאיבדו את היקירים שלהם במסגרת המלחמה, במלחמת 7 באוקטובר, וכל משפחה שרוצה לעשות ספר הנצחה, סיפור חיים של היקיר או היקירה שלה, פונה אלינו ומקבלת את הליווי הזה. ואני אגיד לך שמעבר לספר עצמו, לתוצר, שהוא באמת יישאר לדורי דורות וימשיך, והם יוכלו באמת להמשיך להפיץ את האור ואת הסיפור, בתור מישהי שכתבה המון סיפורי חיים בקריירה שלה, אני יכולה להגיד לכם שזה תהליך תרפויטי מאוד מאוד עמוק, וגם את זה רצינו להביא למשפחות, שבעצם יושבים כולם ומחברים את כל חלקי הפאזל מכל הזוויות, ומעניקים למשפחה תמונה שלמה והוליסטית על החיים של אותו אדם, שלפעמים הם אפילו לא ידעו על חלקים ממנה, כן. ובעצם מחברים את כל הנקודות, ויש פה תהליך ריפוי מדהים ומרגש שקורה. דנה נעמי בן שלומי, סופרת ועורכת ספרותית, תודה רבה לך על המיזם הזה, בהצלחה. תודה לכם, וחיבוק גדול לכל המשפחות, ונאחל כן. שכולם יחזרו במהרה. תודה לכם. גם מאיתנו, תודה רבה לך.